אני מסתכלת עליך כבר הרבה זמן ואתה לא מפסיק לדבר. חדווה, אני בן 12. מסתובב לי פה כמו סטודנט חופשי. מה זה סטודנט? מדפסת. אני רואה שאתם עושים את המבחן בזוג, אז אני גם מחלק את הציון לשניים. בסדר, זה עדיין יותר ממה שהייתי מקבל אם הייתי עושה את זה לבד. צאו החוצה שניכם, אתה והמסטיק. תישארו פה שלושתכם, את ושני הסנטרים שלך, יאללה. בוא תקריא לכולם מה רשום בפתק. הורדים אדומים בחוץ יש רוח, התחת של המורה מסתיר את כל הלוח. מי רשם את זה? יניב. איתי, עליך לא הייתי מאמינה. מה יש לך? כולם אוכלים את הנזלת של עצמם. גם אני הייתי תלמידה, אני מכירה את כל הטריקים. תראה את זה? איתי, אתה הסנגור שלו? נעים מאוד, עורך דין איתי, שלום.